is going to be a good video for YouTube. Showing in Barcelona. You guys, you from here? No, we're from Germany. It's Germany. I understand a little bit. And I understand English. I understand Yiddish. איזה פדיחות הוא עושה. זה שהוא יודע יידיש, הוא אומר שזה כמו גרמנית. בשלב הזה בדרך כלל אני בורח ואני מתעלם ממנו. עכשיו הוא מתחיל לשאול שאלות, הוא יעשה. זה הכי קרוב שהוא ידבר עם בחורה שנראית ככה, רק שתדעו. וזה שהוא עושה שטויות. זה צחק. אני לא יודע אם אתם שומעים את זה, אבל זה פשוט פדיחה אחת גדולה. אנחנו צריכים לרדת עכשיו דרך אגב, רק שתדעו. שחר, איזה תחנה אנחנו צריכים לרדת? יוגנו. זה התחנה הזו, בוא. שמתם לב שאם לא הייתי אומר לא היינו נשארים על האוטו, על הרכבת? שחר, דיברת עם בחורות, שכחת שצריך לרדת, אה? כן, נו, אז היידיש שלך עזרה להשיג בחורות? אתה יודע יידיש? זה קרוב לגרמנית? כן, אמרתי להם כמה מילים. כן? ומה הם אמרו? אין להם מושג על מה אתה מדבר. הוא from Bavaria. אהה. כן, תן לי. תתרכז. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים להגיע ללה סגריה. סגריה פמיליה. לסגריה פמיליה אנחנו צריכים לקחת את הקו. אני מכיר את הגורג' ג'ורג'. מכיר את הג'ורג'. מסגריה פמיליה אני צריכים ללכת ל... כן, סגריה פמיליה. סגריה פמיליה צריכים ללכת ל... טוב, מכאן אני אבוד. אני מודה, אני אבוד. לא, איזה תחנה אנחנו נמצאים עכשיו, שחר? בוא אני אעזור לו, כמו מורה טוב. אנחנו בדיאגונל. אנחנו בדיאגונל. לאיזה תחנה אתה צריך להגיע? אני חושב שסגריה פמיליה. סגריה פמיליה. איזה קו זה? L5. יפה. L5, איזה אתה צריך, שמאלה או ימינה? כן. רגע, L5. לא. במפה מותק, במפה. L5, יש לו שני כיוונים. איזה צד אתה צריך? אל תסתכל שמה. תסתכל במפה. תמיד זה מסמן לך את התחנה האחרונה שלו, נכון? יש לו תחנה האחרונה מצד אחד ומצד שני. לצד שאתה רוצה להגיע, מה התחנה האחרונה? ולדה חברון. מה? ולדה חברון. לא נכון. יפה. ולדה חברון. אז עכשיו אתה צריך L5 ועל אל חברון, נכון? אז איך תחפש את זה עכשיו? טוב חבר'ה, אתם הבנתם שבשלב הזה הוא כבר קיבל עזרה. זאת אומרת, הוא כבר מחוץ לתחרות, אבל זה עדיין מגניב להמשיך לצלם. חבר'ה, L5, אתם רואים את הכיוון? עכשיו בואו נראה לאיזה כיוון הוא הולך. יש פה רק מקום אחד בשלב הזה, אנחנו עדיין לא החלטנו שמאלה או ימין, אבל צריך פשוט להגיע לקו, זה שלב ראשון. להגיע לקו זה פשוט ללכת לפי השילוט שאומר תחצים ימינה שמאלה ישר.
בשלב הזה הוא כבר לא כל כך בטוח. וכמו שאני מכיר את שחר, עוד שנייה הוא עוצר איזושהי תיירת, מתחיל לשאול אותה שאלות בגרמנית. טוב, חייב לציין שלפחות מכל הטררמים שלו נראו נחמד הבנות האלו במטרו. אבל בואו נראה מה יקרה עכשיו. The saga continues. אנחנו ממשיכים. עוד מעט תהיה פה יציאה או L5. שמאלה. אני מכיר את העיר הזה כמו כמו כף יד שלך, אתה מכיר את העיר הזאתי? אז הכף יד שלך מה היא? בגודל ענקי? שימו לב איזה יפה פה עד לרכבות. אז ככה, מה היה לנו עד עכשיו סיכום? 7 דקות עד שהוא מחליט לעלות על הסאבווי, שבכלל לא היה אפשרות ימינה שמאלה, הוא כל היה צריך לעלות על הסאבווי. התחיל לדבר עם כמה גרמניות על זה שהוא יודע יידיש, ובינתיים הוא פספס את התחנה שהוא צריך לרדת. בזכות מישהו שאמר לו שחר באיזה תחנה צריך לרדת. אחר כך, כמובן שמתם לב שהם יערו לרדת מהסאבווי, כי נמאס להם ממנו. שחר, בשלב הזה היה לך אפשרות ימינה שמאלה, אתה לקחת שמאלה, אתה בטוח בזה? כן. כן? טוב, נלך שמאלה. אחר כך הוא היה צריך לקבל ממני הסבר מפורט איך קוראים מפה. ואחרי שהוא קיבל את ההסבר הזה, בדרך אגב, זה לא הפעם הראשונה, זה כבר הפעם החמישית בטיול הזה. לא, זה פעם שלישית. הפעם שלישית, סליחה. אז שתדעו, שאלה שרואים את הוידאו עכשיו, זה לא היה פעם ראשונה. אומרים, third time the charm. third time the charm? בינתיים אתה עוד לא הבאת אותי לשום מקום. תכף יהיה לנו עוד החלפת סאבווי, נראה אם הפעם הוא יצליח לעשות את זה בכוחות עצמו. זאת היא הדילמה הגדולה. אז שחר, תגיד לי משהו, אנחנו עולים על האוטובוס הזה, בוא נכין אותך מראש כבר. אתה יודע באיזה תחנה אנחנו צריכים לרדת? אנחנו צריכים לרדת בלסגריה. לסגריה זה לא התחנה שירדנו בה עכשיו? לא, ירדנו בדיאגון. אוקיי. ומלסגריה לוקחים את הקו האדום עד לפונדו. אלה אחד. מסגריה לוקחים את הקו האדום? עד לפונדו. כן? לא, רגע, קו ונטורה. לא, סליחה. אני מתקן את עצמי עוד פעם. אנחנו צריכים לרדת אנחנו עכשיו בקו הזה. כן, אנחנו צריכים לרדת בסגריה, פמיליה. ומסגריה פמיליה אנחנו לוקחים את הקו שהוא L2 עד בדלונה, קומפס,